שיתוף הפעולה בין חברת גילסר וקבוצת דיימקס הוביל ליצירת פתרונות מתקדמים ובלעדיים לניהול, בקרה ושליטה ברצפות ייצור. מערכת ה-GXSFM של גילסר, פתרון לניהול ובקרת רצפות ייצור, מאפשרת תאימות מלאה עם סביבות עבודה סטנדרטיות. תוכנה זו בשילוב עם פריסת מסופונים ותחנות עבודה מבית דיימקס מהווה את הפתרון המתקדם מסוגו לניהול וייעול רצפות ייצור בתעשיות שונות. קבוצת דיימקס פועלת למעלה מ-25 שנה בתחום הפתרונות לאיסוף נתונים אוטומטי AIDC בענפי המשק השונים בישראל ובחול. פתרונות דיימקס מיושמים בקמעונאות, בתעשייה, בענפי המזון, בקרב כוחות הביטחון, משרדי ממשלה, בנקים ועוד. הקבוצה מעמידה לרשות לקוחותיה פתרונות כוללים החל מתכנון הפרויקט, עבור דרך התקנה והטמעה, וכלה בהדרכה והספקת חומרים מתכלים התואמים את צורכי הלקוח. החברה משמשת גם כבית תוכנה מספק פתרונות ייעודיים ללקוחות, וכן מבצעת ניהול והספקה של מערכות טרנקי. החברה מונה כ-45 עובדים מיומנים, ובהם מהנדסי חומרה, תוכנה ותעשייה וניהול, וטכנאי אלקטרוניקה וחשמל. אנשי המקצוע של דיימקס מחזיקים בהסמכות ייעודיות של יצרני החומרה המיוצגים על ידי החברה. לרשות לקוחות החברה עומדת מעבדת השירות המובילה בתחומה בישראל, הפועלת תחת תקני השירות המחמירים ביותר. כמו כן, מפעילה דיימקס לשכת שירות מתקדמת להפקת תוויות ותגים מכל הסוגים. כל לקוח שמגיע לדיימקס מקבל חבילת פתרון של איסוף נתונים. היום היא מבוססת ברקוד, מחר בבוקר היא מבוססת RFID. איסוף הנתונים הנכון ביותר, היעיל ביותר והמהיר ביותר. בין לקוחות הקבוצה נמנים החברות והמוסדות המובילים במשק הישראלי. פתרון ה-GXSFM המשולב מבית דיימקס וגילסר פועל בהצלחה ברצפת הייצור של בקר תנובה החל משנת 2005. בקר תנובה הינו מפעל ייצור הבשר הכשר הגדול בעולם, והקמת המערכת הציבה בפני מתכנניה מספר אתגרים טכנולוגיים מורכבים. ההכנסה של המערכת אל המפעל יצא שינוי מאוד גדול, מכיוון שבמחלקות בהם שהיא עוד לא הייתה, היה בלבול רב באשר לשימושים שנעשו בחומרי הגלם. האמצעים הפרוסים ברצפת הייצור מאפשרים דיווח נתונים שוטף, מהיר ואמין, כל זאת באופן אלחוטי וללא תלות במיקום המפעיל. אמצעים אלו מקנים גמישות מלאה בביצוע הפעילויות הנדרשות מהעובדים במהלך יום העבודה, תוך חיסכון בעמדות הדיווח. יתרון מאוד חזק זה פרויקט הזיהוי האוטומטי. בעצם מי שמחליט מה צריך לעשות עם הנתח זה המערכת עצמה. מוציאה לו מדבקה מתאימה ומנתבת את הנתח למארז המתאים. המערכת מספקת מידע מקוון בזמן אמיתי, תוך דגש ניהולי על 3 קבוצות עיקריות: הוראות עבודה, כוח אדם ומכונות ייצור. מערכת ה-GXSFM מאפשרת זיהוי צווארי בקבוק בזרימת הייצור ושליחת פקודות מתקנות למפעילים ספציפיים בזמן אמיתי. המערכת מספקת למנהלים תמונת מצב ייצור עדכנית העומדת לרשותם בכל זמן נתון. תמונה זו כוללת תצוגה גרפית נוחה לניתוח של כל הדוחות והשאילתות הרצויים לחברה. שיתוף הפעולה בין גילסר ודיימקס מציע למגוון רחב של תעשיות ומפעלים פתרון חדשני, מוקפד וקל לתפעול לשיפור הניהול והשליטה ברצפות הייצור, תוך שימוש בתשתיות קיימות ובחיסכון ניכר. השילוב המנצח של כוח האדם המיומן וטכנולוגיות איסוף הנתונים המתקדמות בעולם מבטיחים ניהול ותפעול מיטבי לבית העסק המודרני.